אוי, יש מכתב על השולחן. כתוב בו לכבוד ילד הומו. זה בטח בשבילי. עברי לידר רולז. מה זה? אני לא מאמין. זה צו ראשון מהצבא. הם רוצים שאני אתייצב בלשכת גיוס תל השומר בעוד שבוע. אני חייב לדחות את זה. לשכת גיוס תל השומר, שלום. אם ברצונך לקבל מידע אודות שהייה בחול לפני הצבא, לחץ 1. אם ברצונך למלא טלפונית את שאלון המנילה שלך, לחץ 2. אם ברצונך לשתות מים חמים, לחץ על הקומקום. אם ברצונך לחכות 3.5 שעות למענה אנושי, תוך כדי שאנחנו מנתקים לך באופן שיטתי 3 פעמים את השיחה, לחץ 3. אנא הקש כעת. תודה. תל השומר, אנא המתן, תל השומר, אנא המתן, תל השומר, תמשיך להמתין, תמשיך להמתין. לשכת גיוס תל השומר, שלום, מדברת נטלי, במה אוכל לעזור? שלום, רציתי להודיע לכם כי קיבלתי עכשיו זימון לצו ראשון, וזה פשוט לא הגיוני, כאילו. זה בסדר, תבוא בכל זאת. מה זאת אומרת זה בסדר, תבוא בכל זאת? אני ילד אפריל, אני אומר לך, זה בכלל לא הגיוני מה שאת אומרת. זה בסדר, תבוא בכל זאת. אבל את לא מבינה, כאילו, אני לא אמור לקבל את הצו הזה, אני בכלל ילד אפריל, אני אומר לך, ילד אפריל. כאילו, את קולטת מה אני מדבר איתך? אפריל, למעלה, מציאותי, כאילו, את מבינה? שמע ילד, אי אפשר לשנות את התאריך הזה. מה שנקבע זה כבר קבוע, הבנת? אבל את לא מבינה מה מדברים איתך? כאילו, אני ילד אפריל. שמע, חתיכת זבל, זה שילד אפריל לא מסתפטרים על אף אחד מהמפקדים. תצא פה כמו שאמרו לך, או שתכתוב משטרה צבאית כושי לרב פקע, גם כן משלבים מושתנים. עברי לידר רולז. למה אתה בוחר מתוקי? ספר לי אמא מה קרה. אמא, הצבא הזה לא מתחשב בי. בכלל שמים עליי, אני כבר לא רוצה להתגייס. אל תבכה חמודי, אל תבכה. ברור שלא יתחשבו בך. אתה לא יודע שהצבא זה זין אחד גדול? מה? הצבא זה זין אחד גדול? כן מתוקי, כל הזין בצבא. מה? כל הזין בצבא? שואו, אני רק להתגייס, איזה כיף. אחריי לצוללות.